זה כאילו נראה לך לחם שיפון או שזה מחמצת? זה נראה לי כסמין. עם גלוטן, בלי גלוטן. יש כזה גלוטן, אבל פחות מדחיתה. טוב, סבבה. האם חוזז עומד להיות הבד השבא שלך? את מי אתם הולכים לעלות מליגת השכונות לבוגרת? מה אם להביא בלם חדש להגנה? אתה רואה את המשחקים? אופק ביטון או אופק נדיר? זה לסזון דה וסיון דה הווקה, נו? כסקי ופוסר? ברוכים הבאים לירושלים, למסיבת העיתונאים של הפועל. מה עם הכנף שמאל מהליגה הירדנית? טייד חרפי, הוא ידף אל דאורי. אתה מבין שבכדורגל צריך גם להפקיע שערים, לא רק להתפסר בהגנה כל הזמן? מאמי, מה אני עושה? מה אתה בכלל יושב פה? אוכל טוסט, כשיש ליגה תכף. תעשה זיו. תעשה זיו. אשתי תמיד אומרת לי ברעיונות, כשאני עצבני, לחשוב עליה כדי להירגע. אף פעם לא אמרתי את זה. נביא את ויניסיוס לכנף כדי שתהיו מבסוטים. השאלה שלך היא לא באבולוציה שלנו. הלאה, המטרות שלנו לא השתנו. לוינסון, אתה רואה פה טוב. אני רואה שמחר יש לנו אימון, מחרתיים שני אימונים, בוקר וערב, יום של משחק, יום של חופש, שבו אני קם בחמש בבוקר כדי לעבוד בהפועל ירושלים. כל השאר לא מעניין. בבא, תסלח לי, אבל את השאלה שלך לא הבנתי. יש את הצוות האדיר שלי, ואני רוצה לנצל את הבמה כדי למסור דש. גרטל, אתה תחליט למי. בואו, אף אחד לא באמת יפריע לכם באמצע הטוסט. צרפו להפועל ירושלים, תעשו חברות בעמיתה, את השאלות הקשות תשאירו לי.